שלום אינטרנט, יום חמישי היום. עברתי יומיים קשים ביותר ולכן לא יצאו וידאוים. אם אתם תוהים למה אני עם משקפי שמש, זה בגלל שהצלחתי לשבור לעצמי את המשקפיים וגליה תקנה אותם בעזרת חוטייל ומסטיק. אתם יכולים לראות את התמונה פה אם אתם לא מאמינים. למרות שעשתה עבודה מדהימה, אני מאוד מפחד שהמשקפיים יתפרקו לי באמצע הליכה או בנהיגה, חמור יותר, ולכן אני עם משקפי שמש בחוץ. זאת אומרת שאני לא מסתובב בלילה. בכל מקרה, יום חמישי, סקירות מדיה, מיד. אז אני רוצה לספר לכם על The Cape, שאני עדיין לא החלטתי אם היא סדרה טיפשית נורא, או לילדים נורא, או חמודה נורא, אני לא יודע, אני יודע שאני נהנה ממנה. The Cape מספר את הסיפור של שוטר, שמאשימים אותו בפשע, והוא בורח לעולם התחתון. מי שהאשים אותו בפשע זה בעצם נבל על, יש לנו נבל על לפני גיבור על, והוא יוצר את הגיבור על. ובכן, השוטר מגיע לקרקס הפשע, שזה קרקס שעשוי מכל מיני אנשים מאוד מוכשרים ששודדים בנקים. הם מאמנים אותו להפוך להיות סוג של גיבור על, בלי כוחות, רק עם כל מיני יכולות של אשריות, ויש לו גלימה מגניבה שהיא ספק חסרת כוחות, ספק מעוררת כל מיני דברים פרוידיאנים בתוכך. אז אנחנו עוקבים אחרי זה, יצאו רק 4 פרקים. אין ספק שזו לא העלילה הכי מבריקה בעולם, אבל זה ממש חמוד, אני ממש נהנה, כאילו כל פרק כיף לי מאוד. בהחלט לא הסדרה הטובה ביותר בעולם, ואני חושב שכדאי לכם לצפות. אני חושב שאתם תיהנו לא רק בגלל שהיא כלילה ומעבירה את הזמן, אלא בגלל שיש שם כמה רעיונות, מה שנקרא decent ideas, יש שם כמה רעיונות מוצלחים שמיושמים טוב. הייתי מצפה שבארבע פרקים כבר היה לנו מושג טוב יותר על הדמויות, אבל הם עדיין לא ממש זזות בצורה חלקה. וזה מסוג הסדרות האלה שהיו מתאימות יותר בשנות ה-80, שבהם יש מישהו שרוצה לנקום, וכאילו הסדרה ממשיכה וממשיכה וממשיכה, כשכביכול בפרק האחרון אנחנו אמורים לגלות מה קורה, אבל זה לא קורה לעולם. הסדרה ממשיכה כל עוד יש כסף, ואז מפסיקים, ואז אין כסף. זה מסוג הסדרות האלה. אני לא רואה שאי פעם הסדרה הזאת נגמרת עם פרק שתוזמן נכון וסוגר את העלילה. I just don't see it. יכול להיות שיפתיע אותי, יכול להיות שהוא ימצא את הדרך לנקום ויחליט להמשיך להיות גיבור על, מי יודע. אבל זו המלצה שלי, The Cape, לכו לראות, פרק קצר, קצת מבולבל, אני מסתובב פה עם הילדה ומנסה שהיא לא תידרס, שזה תמיד חשוב, למנוע מהילדה שלך להידרס. אני אפגש איתכם מחר, ואתם תראו איך אני מכין פשטידת בצל ואורז עם פטריות וטופו, ועד הממה. אז זהו זה, תירשמו למעלה בטינגי ווינגי ותגיבו בדובלידו, ותודה לכל מי שנרשם וברוכים הבאים למי שנמצא, וזהו, אני אוהב אתכם, ביי.